נתחיל? כן, כן. אה, אוקיי. טוב, תגיד לי, מה... לפני 8 שנים ניגשתי למרי טובי מהוט ולשי קנות, ואמרתי להם, יש לי רעיון לסדרה חדשה. עובד סוציאלי פותח את התיקימות שלו ומגלה שאבא שלו האמיתי הוא בורר בעולם התחתון. ושמונה שנים אחר כך, החיים שלי השתנו. גם לי יש משפחה חדשה. כל הצוות של הבורר, כל השחקנים, זה בעצם הבית החדש שלי. אבל מה, הצלחה לא גרמה לכם לריב? ממש לא. ממש... ממש לא, אנחנו הרמוניה. אני שמעתי שאתה ושי לא מדברים, ושיהודה לא מוכן להיות על הסט שהיא הפגיש שמה. קאט, קאט, קאט. אריק, מה זה השאלות האלה? תגיד לי, אתה דפוק? מה? מה זה צריך להיות? תגיד לי, באנו לעשות מייקינג אוף לבורר. הוט לא רצו אתכם, אמרו לי חבר'ה צעירים ממכללה, למדתם באריאל, וחוץ מזה גם שי קנות רב איתי. אבל אנשים רוצים לדעת אריאל. זה גיא פינס, תחשוב גיא פינס. שואל שאלות חמודות, ויאללה, די, היי, היי. טוב, בסדר? טוב. אין בעיה. תקשיבו, בואו עכשיו נצלם אותי כותב, ואחר כך מדבר בטלפון עם השחקנים ומדריך אותם איך לעשות הקטעים. טוב, בואו, זה יכול להיות מדהים לסרט. גדול. בוא'נה, כתבתי פה סנת חיסול. אתה יודע מה? אפילו כואב הלב בשבילי שאני צריך להרוג את הדמויות ככה. כי בעונה הרביעית במיוחד, הלכנו עד הסוף. דמויות אהובות מחוסלות. כדי שיהיה לצופים כל מיני שבוע על הכיסא, לא ידעו מי הולך למות. אין פה אף אחד שיש לו ביטוח חיים בבורר השנה. תגיד, ושחקנים שהרגתם לא כועסים עליך? מה, ברור שלא, מה? זה אנשים מקצוענים אחד אחד, הם יודעים, זה סדרת מאפיה, זה אנשים מתים. זאת אומרת, בסדרה כמובן, טפו טפו טפו, לא בחיים האמיתיים, ועדיין נשארת הערכה המקצועית והאהבה. אני אומר לו, רשף, אל תרוג אותי עכשיו. לא, לא, באמת, אל תרוג אותי עכשיו. אני התחייבתי למשכנתה, יש לי 2 ילדים בבית, אני שולח אותם לחוגים, קניתי עכשיו לילדה 1.5 מיליון, אל תרוג אותי עכשיו. אני מקבל את התסריט, מה אני רואה? עמוד 6, הורגים אותי. ועוד איך הורגים אותי, הורגים אותי בקליפ, אתה מבין? בקליפ, עם עוד 20 חבר'ה. מה יש? לא מגיע לי כבר צנע אחת מכובדת לבד? שיהרג אותי כמו שצריך? בקליפ! בקליפ, תקלוט! יש לי קרוב משפחה שהוא בורר בעולם התחתון. כמובן שהקרוב משפחה התימני, אין הרבה אשכנזים בעולם התחתון. יש אחד, רוזנשטיין, ותראו את ההבדל. כל המזרחים זה האחים אלפרון, האחים קקון, האחים אברג'ל. רק רוזנשטיין, בן יחיד, עובד לבד. עכשיו, הקרוב משפחה שלי הוא גר ברחוב שקראו על שם סבתא שלי. עכשיו, סבתא שלי לא עשתה שום דבר שיהיה ראוי שיקראו רחוב על שמה. היא הייתה תימניה, אנאלפביתית, לא ידעה לקרוא ולכתוב. פשוט, מיד אחרי שהיא מתה, דוד שלי בא לראש העיר ואמר לו, תראה, יש לך 2 אפשרויות. או שאתה קורא את הרחוב הזה על שמה, או שבעוד שבועיים מישהו אחר קורא את הרחוב הזה על שמך. תעשה את השיקול שלך, תחזור אליי. תודה רבה לכם, ביי. אתה מעריץ של רשף לוי? מעריץ של רשף לוי? של בן זונה הזה? רשף לוי, מה הוא עשה? מי זה רשף לוי? מה הקטע של רשף? סעבורר. סעבורר? סעבורר, הסדרה הזאת הבורר, זה הכל אני. אני 6 שנים ישבתי בכלא, עכשיו אני יצאתי לסגור אותו חשבון. בורר האמיתי. אלק. מה יש לך ביד? זה מכתב איום. שהבן זונה הזה ידע שלא מתעסקים. ולא, איזה כיף, איזה כיף. תדעו לכם שאין דבר יותר מרחיב לב מהמעריצים שמחכים אחרי הופעה. בדרך כלל יש פה הרבה יותר, היום יום חלש, אני לא יודע למה. זה בשבילך. תודה. איך קוראים לך? נירון אמזלג. עד של הרעיונות. גם טוב לחתימות. ללירון אמזלג, באהבה, מרשף, שזוכר מאיפה הוא בא. זה, הבנתי את העיקרון. ביי אמסלם, הייתה הופעה טובה, אה? זלג. אנחנו פה בסט של הבורר, מצלמים בבית משוגעים. זה שי קנות הגאון. הצלם הגאון של הבורר. בן אותו מחטופים, תן חיבוק. מאיר! איזה כיף שאתה כאן איתנו. Hey!
תשמע, יצא בורר אמיתי. כן? יש הרמוניה, אה? יאללה, יס? אין ריבים, זה טוב. איי, איי, איי! מה, איך הולך, אתה נהנה עונה? כן, אחי, אני יותר מבסוט מכל העונות בעונה הזאת. כן? סיפורית, אתה יודע, סיפור אפגרייד היסטרי. מה, עשינו קטע מהבורר בהופעה שלי? עשינו סצנה, כאילו כתבנו סצנה עם אני ויגאל עדיקה ואורי דוחה. מגניב, ממש עשינו ממש מצחיק נורא לזה. כאילו הם רואים פרק, רשף זה מטורף. מדהים. מה קורה, גבר? תקשיב, אני אנסות של הבורר, דיברתי שם שלומי קוריאת, מה מסתבר? הוא עושה קטעים מהבוררץ, לא בהצגה. לא דיבר איתי, לא ביקש אישור, לא שום דבר. לא אומר, מה זה בכתב? הוא לא קיבל אישור בעל פה. מה בכתב? אתה נראיתי בכתב? הוא נותן אחוזים, לא שום דבר. כלום, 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 כלום. אחי, חוגג על חשבוני. על הזין שלי רשף. מה אכפת לי מרשף? בסדר, שיסתובב. כולה כתב הבורר. למה, מי ישמע מה אפשר לעשות? יאללה, גם ככה אני לא עושה איתו כלום אחר. אני מוכרח להגיד שהבורר, מבחינתי, זה סוג של חלום שהתגשם בלי שאתה יודע אותו. תמיד חלמתי לעשות איזושהי דמות כזאת, אתה יודע, של האיש הזה, של, של באמת גודפאדר כזה, באמת אחד כזה. תראה, איזה כיף לשחק את הדמות הזאת. ברור. לשחק את הדמות הזאת, אבל לאהוב אותה איך אפשר. משוגעת. משפחה, לא? באמת כן. באמת כן. איך זה להיות בבורר? מדהים. כיף. חוויה. כיפי, תשמע, אנחנו כמו משפחה, אנחנו באמת מכירים. רק נהיה יותר כיף מעונה לעונה. באמת? קצת כמו משפחה, באמת. או! יהודה! הממן! מה קורה? איך הולך? בסדר, בסדר גמור. מה עם בבית, הזוגיות, עניינים, הכל, חתונות? לגולש. מתי? עוד אין תאריך, אנחנו כרגע באירוסים שלנו, וסבבה, כי אנשים עובדים, אנחנו אין לנו את היכולת עכשיו. וואלה. דירקל, מה קורה? תגיד, קיבלת הזמנה לחתונה של יהודה. אתה יכול להגיד לי מתי זה? אתה, כי אני לא, לא מול ההזמנה שלי, ואני לא רוצה לקבוע הופעת סטנדאפ על התאריך. הוא ביקש גם ממני לא להגיד לאף אחד, זה לא קשור, אבל לא, אני, אחי, אני הבורר, אתה יודע, כאילו, אני ברור שקיבלתי הזמנה, זה לא איזה שאלה, זה לא... איך היה הסצנה שצילמתם בגנות? מדהימה, גם הלוקיישן היה מדהים, וגם היא הייתה כתובה כל כך מרגש. די, נו, די. תמשיכי. באמת, היה מרגש? לא, אני אומרת לך, זה... תשמע, עצוב, אתה יודע, זה... אחרי ארבע עונות, זה... עצוב שמתאימה. שלומי כזה בחר, וזה, כאילו, אבי את חול. כזה... אין, הבורר זה כמו משפחה, לא עזור כלום. אני גם לרקוד, ברור, אני רוקד ליד הזה שם. איזה פעם, יאללה. ביי, רשף. גם כן, ארבע עונות, איזה כפיות טובה איך. אלק מרגש, לא מיקרא מצחוק. נורא חשוב לי, אריק, שתעבירו את המסר שזה משפחה על הסט, שזה כולם חברים, שאין אינטריגות ואין דברים כאלה. ראיתי שדיברת עם הרבה אנשים גם בלעדיים, אמרו דברים טובים. רק דברים טובים. יופי, יופי. למה אתה נצלם? עזב, זה לא דבר חשוב. תקשיב, מחר אנחנו בבית הבורר, כפר שמריהו, תגיעו בשבע, אני גם אהיה שם, ויאללה, נצלם את איבגי וכאלה. ביי חברים, היה גדול, תודה. אל תעצור, תמשיך לצלם. קורא, נשמה. היי, אתה זה ה... ברור, נו, ה... אמזלג. כן, איזה חמוד. אתה יודע שהעונה הרביעית בדרך מצטלמת בימים אלה, ואתה תאהב, אתה יהיה פגז, לפנים, לפנים. תקשיב טוב, יא חתיכת קוקסינל מזדהן בתחת. אז טעות, נכון, אתה תצלם את זה, אתה לא צריך לצלם את זה, דורון, לא פתאום. תצלם מה שאתה רוצה, מה אתה מפחיד אותי? אתה תשדר את זה, אני רוצח אותך ואותך ואת העקום הזה שם, הבנת אותי? אני הראשון שדקרתי אנשים בפרדס, אני פותח הבורר, הופה, זה שם. אני הראשון שדקרתי אנשים בתחת, אני פותח את הבורר, מה אני רואה? זה שם. אתה יודע שהראשון שלקח דמי חסות ממספרות זה אני? זה בבורר. מה עם זכויות יוצרים, אה? איך אתם אומרים, זכויות יוצרים? לא, זה לא קשור. אה, לא קשור. תקשיב, אני חושב שיש פה טעות מאוד גדולה, ואני מבין שאתה כועס, והטעות היא טעות, וזה טעות, כי זה לא... צודק, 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 צודק. אני... תרגע, צודק. וואלה. סליחה. רק שים לב, היום בכביש מסוכן, לפעמים מכוניות מתפוצצות, דברים כאלה. דרך צלחה, נשמה.
אהלן. בסדר גמור. איפה אתה? הרגת אותי חצי שעה, בן אדם. היה משהו, היה איש חשוד מאחורי, אני לא רוצה לצאת מהאוטו. אחי, שב שם, שב שם. מה? שב שם, תעשה טובה, שב שם. אל תיכבד, שב שם. אני רוצה שאת מול הכניסה, זה יותר טוב. מה גולה? אחי, הבן אדם ישב על הריגה בכלא. וזה דברים שאני יודע, יש דברים שהוא לא הוכיחו עליו, הוא פושע. אחי, אתה חייב ללכת למשטרה עם זה. אני לא יכול ללכת למשטרה. מה זאת אומרת לא הולכת למשטרה? אתה חייב. אני לא יכול, זה רק יעצבן אותו יותר אם יחקרו אותו, והחבר'ה שלו יבואו, נגיד עוצרים אותו, החבר'ה שלו באים ומורידים לי את הראש. איך תמיד כל המטורפים האלה נופלים עליי? מאיפה זה בא? מאיפה? תגיד לך בדיוק מאיפה זה בא, רשף. אתה אשכנזי, שכתב סדרת פשע על מזרחים. זה לא מקובל, זה לא נתפס. אני לא אשכנזי, אני חצי תימני, אני לא אשכנזי. האם הסיפור הזה של חצי תימני אחרת? אתה לא חצי תימני בלי שום דבר. אחי, אבא שלי היה יותר קיים ממך, אבא שלי היה קושי. אבא שלי היה קושי. הנה, תסתכל. עם נין אלוף. אסור לי שתה לי תדה, הילדים לא יודעים. הילדים, הכי חשוב לי, הילדים, אחי, אני דמות אב. מה אנשים מחפשים? כבוד. אחי, תן לו קרדיט. תביא אותו לסט, תן לו שילחץ ידיים לשחקנים, שיהיה חלק מהסיפור הזה של הבורר. אני חותם על הבורר, רשף ורגב לוי, לזכרו של אח שלי שמת. נו, ומה אתה רוצה, ששניכם תהיו מתים? שיהיה כתוב, רשף לוי ורגב לוי, זיכרונם לברכה. אחי. קח אותו לסט, שילחץ ידיים לשחקנים, שירגישו חלק מהסיפור, וגמרת את העניין הזה. דרך אתה נראה, אחי, אתה משוגע. אתה התחרפנת לגמרי. זה בית הבורר? פה אנחנו שמים את העונה הזאת. בית מפואר, מדהים, כבר שפריהו, חבל על הזמן. זה הכל דלתות זכוכית, זה אין בריח אפילו, זה לא בא להיכנס. קטע? אל תחשוב על זה אפילו, טוב? שלום לכולם, אני רוצה שתכירו את לירון אמזלג. תכיר, זה את הסרטאי לירון אמזלג. הוא כותב איתי את הסדרה From Day One, כמו שאומרים. עברית. מהיום הראשון. בובה, תשיבי לי טוב. שבוע הבא יש לך תפקיד בסדרה. אתה לא יכול לבוא, יא, מה אתה? תאם את הפקה. יא, תאם את הפקה, אתה לא יכול לצאת לתפקיד בסדרה. שם את הפה בזמנה. למה לא? השנה יכול להיות בסגור שהוא יהיה שחקן. סגור, סגור. יהיה לו תפקיד. סגור, סגור. איזה תפקיד? הוא יהיה בורר בעולם התחתון, בורר שמגיע ומאיים על הבורר שלנו. מה השם, מה השם שלנו? זה עוד לא סגור עניין. סגור, סגור, מה השם? גיד להם. יש סיכוי מות יאשרו והכל הזה, אז נשנה גם את השם של הסדרה. לסדרה יקראו הבוררים. הבוררים, למה? כן, כן. כפיים, למה לא? תמחוא כפיים. הולך להיות עכשיו פה כל הזמן? כל הזמן, כל הזמן. לא, מה פתאום. בטח, כל הזמן. כל הזמן, כל יום. אני לא קם בשום מצב. לא, את רק לחיבוק של ליבל. לא, לא, ברור. בא חיבוק ליבל, וקשקש אותו בדיוק יצא הבורר. אפשר להכין. אבי. כן. היום אתה מסיע אותי לרבנית אנג'ל. לא, אני חייב לחזור לנתנים, מחכה לי. דרך שהיא רואה את העתיד, את העבר, את ההווה. מה הבעיה לראות את ההווה, המטומטם? אתה מסתלבט. באמת, אם קוראים דברים אחורי הדף שלך שאתה לא רואה, או שקורה משהו בחדר אחר, אה? ויאללה, תגמור לאכול והולכים. משהו. כן, יפה, כן. הרבה יפה, תשתפה סבא. די. מה? סדר לי להיטה. היא נשואה. היא נשואה, יש לו חבר. היא בעל. אכפת לי, אבל זה לא עובד. בסדר, מה עובד איתה, אני אומר לך. זה לא עובד ככה, מה זה מעניין? זה לא עובד ככה. זה לא עובד ככה בפרנצ'ה. זה בדיוק חשוב לי בברנצ'ה. כל אחת הרבי של קבל תפקיד, עשתה עבודה במיטה איתך עם הבמאים. שטויות. שטויות. שטויות, אני אמרה. תכניס את זה לסרט, תכניס שאני נאמן לאשתי ושאני אוהב אותה. אני לא נחמד לשחקניות, אני לא מוכרח לשחקניות. אני נאמן לאשתי יותר מלמדינה. אם קל תכניס, זה יצבל מתנחלים. יש איזושהי סצנה שהעונה התחברת אליה? האמת היא שנורא אהבתי את הסצנה, עם שלומי, עם אבי, שהיא באה לפתות אותו. שהיא באה בשיגעון של החרמנות, כאילו. סליחה שאני מופיע, היי מאוד. לירון, אני סבודי עכשיו פה. וגם אני הולך להיות תפקיד גדול, הבורר החדש. אני ממש כיף. סך הכל
הרעיון שלי להכניס לסדרה את לירון אמזלק, את הסרטאי, מאוד מוכיח את עצמו, זה רעיון מאוד טוב. נכון, הוא קצת שובב, יש לו את הקטעים שלו, אבל הוא הופך להיות בהדרגה חלק מהמשפחה של הבורר. זה כיף. ככה אני אומר לו את זה בפתח? עוד פעם סמים, עוד פעם הזיות, לכי תעשי קפה. אין מה עשי, אני לא יכול לעשות את זה יותר משהי. אקשן! מי זה? מי קורא שלך עכשיו להוריד אותי? לא ידוע לי. הוא אמר לי שנפל לסמים. מעולה, תק מעולה. מי זה? תזכור את זה, את השורות שלך. מי זה? מי זה? מה? סרטן. בסדרה, כן. אתה לא יכול לדבר עם שחקנים בשביל? מה זאת אומרת? אתה אומר לי עוד הלוי שהוא משחק כמו קוקסינל. אתה אמרת. אני לא אמרתי את זה, אתה אמרת שהוא משחק כמו קוקסינל, אמרת לי... נו, אתה עשית ככה. אתה לא יכול לבוא להגיד לאיבגי שיש לו ריח רע מהפה ולהגיד שאני אמרתי את זה. זה הקריירה שלי, אתה לא יכול לעשות דברים כאלה. אני יש לי שבעה ימים לפרנס. אני מציל לך את הקריירה, אתה לא מבין את זה? אני צריך לעבוד אחרי זה עם האנשים האלה, להסתכל להם בעיניים. מה קרה? מה אתה זה? מה לא יכול לאכול? מה אתה עושה? אתה תופס את הפול, תוריד לכפה. אני פה דבר מה להגיד. אני לא אוהב את המבט שלי, גננץ. איזה מבט? אין לו שום מבט. תקשיב, הוא מת עליך כל הזמן. אתה הורג אותו פרק הבא. אתה הבנת אותי? לירון, אני לא יכול להרוג אותו, זה תסריטאות, אני לא... יש קו עלילה של... תקשיב! זה או אתה או הוא. אתה הבנת את זה? כל החיים אני עבדתי לבד, סוליס, סוליס, ועכשיו אני עבד עם צוות, וצריך לדעת להתפשר ולשכנע ולהתווכח, יש ויכוחים חביבים. לירון הוא בן אדם מאוד מוכשר, אני אוהב אותו, אבל זה... אז איך זה לעבוד איתו? זה נהדר. לי הדבר הכי קשה היה כמובן הפיצוץ של ליגה לנאצי. אני לא מרגיש את ההתרגשות, אני פשוט על ענן, לא נקרא לזה הוליווד, בואו לא נסחף, סך הכל מפרצצים מכונית אחת, מצלמה אחת, אם זה לא יצא טוב, לא יהיה את הפיצוץ. צמד לחבר'ה של בית פינס, תקשיב לשאלות, תלמד איך עושים סרט מייקינג אום נורמלי. כל התיעוד הזה מהצד שאתם עושים מכל השאלות החתרניות, זה, ככה עושים את זה. ראיתי את הסצנה עם אורנה. כן. למה שלא נגיד אמצע הסצנה, כן? אתה לא, אף אחד לא שם לב. הם מדברים, מדברים, טרח, אתה מוריד לך. מפתיע. מפתיע אותה. מפתיע. אהבתי. רק תביא אותה, אתה קצת... קצת נשי, אתה מבין? אתה מבין? מי לא? איזה ככה, אתה מבין? אני נשי? לא, לא. ואתה תביא את זה, אתה מבין? בוא נראה, בוא נראה, איך אתה עובד. בסדר גם. לא, אתה מבין, אתה לא... מי זה הבחור הזה שמסתובב למעלה ונתן לי חשבונית עכשיו של 40,000 שקל? הוא חלק מהצוות כתיבה של הבורר. מי זה חלק מהצוות כתיבה של הבורר? אני סגרתי איתך את כל הסכום ואני לא משלמת לאף אחד. מה זה אתה משלם? אתה חייב לשלם. תגיד, אתה נורמלי? לך, קח את זה, זה שלך. תסגור את זה מולו. אני אטפל בזה. יאללה, טלי. יש בעיה. הם לא ישלמו לי השבוע. וגם לא שבוע הבא. אי אפשר למשטרה, זה לא... רוצה שיירגו לנו את הילדים? הוא בוכה קטן? פאק, תני לי לדבר איתו. כמו שהיא אמרה לך, אנחנו עכשיו נאכל בשר פעם בחודש אצל סבתא. אתה לא צריך לבכות. אתה יודע מה הם עושים לחיות האלה כשהם רוצחים אותם? זה רצח. שוחטים, אתה רוצה לראות תרנגולת שדורסים אותה, או שמורידים לה את הראש לפני שמכינים את הקבב? אתה... בשר... בשר זה רצח, ואני אעשה כאילו אני לא שמעתי את זה, חמודי. כי אני לא שמעתי את זה. כי אבא לא מניאק. כי אבא לא מניאק. שמות, אז זה התסריטים החדשים. רואים, וכמו שאתם רואים, אנחנו כבר ממחר נעשה על התחלת הסצנת סקס עם הבורר החדש. זה אני. ואיתך, וקוקי, רנה, את יכולה גם לבוא.
מה זה יכולה לבוא? כאילו, אם לא באה לעשות איתי... לא, לא, טוב, תבואי. זה כולל ארון פרונטלי, רק שתדעי, וכל מיני משחקים עם סילן וליקוקים, בסדר? אז תעברו על זה, בסדר? אנחנו מחר... זה בלי טקסט, זה בלי טקסט, זה רק דברים יפים. בתיאבון. רשף. היי, מה אתה מוצא? טוב, אני רואה שיש לי פה סצנת סקס עם הבורר החדש. כן, אני... רעיון שאלה, את לא אוהבת את זה, אה? לא, זה דווקא מגניב אותי. סוף סוף, אתה יודע, עומק, קצת עומק לדמות, זה נראה לי יוסיף, זה מגניב הלאה. תמיד אה, תמיד אה. אני שמחה, אני שמחה. אין לך, פנק אותה. לירון, אני רוצה להגיד לך. זה נגמר. אה, שמה, מה קרה? אתה לא עושה את השינויים בתסריט, בלי לדבר איתי. אתה לא נוגע בתסריטים, זה מפעל חיים, כי זה הבורא, זה סדרה שלי. זה סדרה שלי. אתה רוצה סיגר הבאים? אתה רוצה סיגר הבאים? לא, מה, בשביל מה אתה מדבר ככה? דבר יפה. דבר יפה, כל? תרגע, תנשום. אני אומר לך, תקשיב טוב, אני לא אוהבת לך אומנותית. אתה אוהב את הסדרה, אתה אוהב אותך אומנותית. אתה הורס אותה עכשיו. אבל התסריט חר, חייב להגיד לך. אבל זה הצליח, זה הצליח בגלל התסריט. אתה יודע איך הם אוהבים את התסריטים שלי, עפים על זה. כל אחד קורא את זה, בוכה, צוחק, בוכה, צוחק. הם לא מבינים כלום. זה עוד כלום, לעומת התהליך החדש של הבורר, חבל לך על הזמן, וואו. איזה תהליך? בגדול, מוצאים אצלו בעיה של אינונות. אתה יודע מה זה אינונות? זה שלא עומד לו. זה מה שאתה רוצה שלא יעמוד לו? עם עמליה, עמנואלה, לא מתורמם. רשף, יבגי, מה קורה? די, אני מתוק. עזוב, לא חייב להכניס לך לזה, עזוב. תגיד לי, אקילי, אני קראת פה את העונה הזאת שאנחנו מצלמים עכשיו. אתה עשית את התסריט החדש? כן, ואני רואה ששמת לי בסצנה שאני סוף סוף עמליה חוזרת ואני פוגש אותה. כן. ופתאום כתבת שבתחסל שאנחנו הולכים לעשות סצנת אהבה ולא עומד לי. כן, זה חלק מהסיפור עכשיו שלא עומד לו. אבל למה לא עומד לו? כי לא... לא עומד לו, לא, עכשיו הוא לא... זה לא בדיוק רעיון שלי, זה צוות הכתיבה, שבנו ביחד ו... תגיד, אתה מפגע? מה זה יש לו אינונות? אני הבורר, מה זה יש לו אינונות? מה זה קשור? מה, יכול להיות אלים? תגיד, אתה משוגע? אני לא משחק סצנה שאתה עושה לו לבורר בסצנה עם עמליה אינונות, הבנת? אתה חייב לעשות את זה. אתה חייב לעשות את זה, אני לא יכול לעשות את זה. תקשיב, לא רק שאני לא עושה את זה. תקשיב טוב, רשב, אני מת עליך, אבל אני מזהיר אותך. אני פשוט מזהיר אותך, אל תעשה דברים כאלה. הבנת? אל תעשה, לא עושים דברים כאלה. מה אתה מאמין לך? אני לא מאמין לך, אני רק אומר לך, לא עושים דברים כאלה. כולם מאמינים על הנוער? די כבר. תכתוב את זה כמו שצריך. הלו. את לא מאמינה מה קרה. יבגי הביא לי סטירה עכשיו. רשף, מה קורה? אתה נראה לי מודאג. הכל בסדר, הכל בסדר. זה לא קשור לצלומים, זה... הכל בסדר. הוא הורס את זה, הוא מחרב את הכל והוא מאיים עליי. אתה מבין, הבן אדם הזה עבריין, הוא מאיים עליי, הוא הצמיד לי סכין לצוואר לפני יומיים. אתה לא, אתה יודע מה זה לעבוד עם סכין לצוואר? אתה יודע, כי זה התפקיד שלך, כי זה הסדרה, אבל אני מדבר כאילו בחיים האמיתיים. יש לך דוד בעולם תחתו, אני מדבר איתו, הוא ישלח לו אנשים, יעלים אותו. תהיה רציני, לא? תרים לו טלפון, הוא יעלים אותו, אתה לא מעורב בכלל. מה, הוא מאיים לך, הוא מאיים? אבל הוא השתלטה לך, אתה בולדוג פתאום, יוסף, אתה בן אדם, אתה שחקן, אתה פתאום מתחיל לבית, יעלים אותו. אני רוצה להיות מסוגל, להסתכל לילדים שלי בעיניים לפני השינה בלילה, ולהגיד להם מה הבעיה בן אדם ישר. רשף, אם אתה רוצה להסתכל לילדים שלך בעיניים, אתה חייב לחיות, קודם כל. איילת, איפה המיקי של הנשק? היי, מיקי, מה קורה? מה העניינים? הכל טוב. תגיד, מאיפה אתם משיגים את החומרי נפץ? תכנים. וואלה. כי אני רוצה לעשות סרט מאוד מאוד גדול על פיצוצים, כאילו על בן אדם שמפוצץ דברים, מפוצץ אנשים. לא כמו הבורר, לא ממש, כאילו, ללכת עד הסוף עם הפיצוצים. אני צריך הרבה חומר נפץ, בקיצור. אז אם אתה תוכל להשיג לי? תלוי. לשמור את זה סודי, זה רעיון סודי, זה הפקה סודית, אני לא רוצה שאף אחד ידע על ההפקה הזאת, אני לא רוצה שאף אחד ידבר, אל תדבר פה לא עם מפיקים, לא עם מוש, לא עם שי, אף אחד. לא, לא, ברור, ברור לגמרי. מגניב. פשוט לא, אבל תעקרו, נראה מה אפשר להסתדר. אח! אח! אקשן! אנחנו מביאים לכם בשורה קשה, אירוע טרגי ומזעזע שמסעיר את עולם הטלוויזיה והתרבות בישראל. בלב תל אביב חוסל תסריטאי בכיר ואחד מיוצרי הבורר, לירון אמזלג.
אמזלג נסע ברכבו בשעה 12:44 בקירוב בפינת הרחובות בוגרשוב ופינסקר, כשלפתע הופעל מטען חבלה שהוטמן ברכב. המשטרה הטילה איפול מוחלט על החקירה. התפתחות מסעירה בפרשת החיסול של התסריטאי לירון אמזלג. לאחר בקשה שלנו של חדשות הבידור, הוסר צו איסור הפרסום הגורף בפרשה, וכרגע ניתן לפרסם את השמועות שהסעירו את הרשת בימים האחרונים. רשף לוי, התסריטאי השני של הבורר, הובא לחקירה בחשד למעורבותו בחיסולו של אמזלג. רשף, מה התגובות של הרצח של לירון אמזלג? אני מחד צלם. מה? אל צלם, יפה זה, אני מחד צלם. שחקנים שהשתתפו בסדרה טענו בפני כתבינו, לאורך כל הצילומים היה מתח בין שני היוצרים, ורשף לוי הביע תסכול רב מחוסר יכולתו לתרום לכתיבה כבעבר. רשף לוי לא נעצר בתום החקירה שלו ושוחרר בתנאים מגבילים. לירון אמזלג היה חבר, שותף לדרך, ואני זוכר איפה הייתי בדיוק ששמעתי שהוא נרצח, זיכרונו לברכה. הייתי בבית קפה מג'די עם בני לוטפי ואריק לוגסי, ופתאום בא מישהו ואמר, לירון אמזלג מת. ואני פשוט זוכר את התחושה של ההלם. מה יש לך להגיד למשפחה שלו? שטוענים שאתה במשפחה שלך מאחורי החיסול שלו? יש לי דבר אחד להגיד להם. זה לא נכון. זה לא נכון. וזה הוכח כבר בשתי ערכאות שונות. אז אני מבקש מכל הגיבורים הגדולים שדברים המון דברים, ואני שומע והם מגיעים דברים, להרגיע ולרדת מהעצים הגבוהים. כי זה לא מכובד, וזה לא יפה, וזה לא לעניין. וכמו שאמרו חז"ל, כל המתקרב לאש נכווה ברותחין, והמבין יבין. ועכשיו אני מבקש שתלכו, הרי הוא נגמר, למה חבר טוב בא אליי ואני צריך לדבר איתו. לא חבל על הקלטות שאתה מצלם כל הזמן? רוק אנד רול, בייבי. אז זה מייקינג אוף למי זה בעצם? זה המייקינג אוף הזה לאימא שלי. זה במקום הסרט בר מצווה שההורים לא עשו לי. לי דווקא כן עשו, והוא אותי רוקד בגרוזים. הכל צולם, הרי צריך להרוג את כל מי שבסביבה. כן, תן לי רשימה, אתה בורר במיוחד. לדעתי, פאול יצטרך להשתלם. על כל העונה. על כל, הכל. אז תן להוריד מישהו, משהו, אתה יודע. גם אתה עכשיו מתחילים את הדברים האלה, כולם פה רוצים להרוג אנשים, תעשה לי פעם. אני לא חסר כמה אנשים. צוחקת, זה קטע. קודם, צוחקת, כן, זה מקורה לאנשים, נראה, אנשים מאוד פתאום להיות כזה סוג של הבלות כאלה שצוחקים בדבר. אנחנו פה משפחה, אף אחד לא מפחד. משפחה, אתה משפחה של מישהו, אתה לא רואה אף אחד ממטר. משפחה פתאום יאלי, מה אתה מכיר אותה? מה אתה לא רואה אותה? מה אתה עכשיו מסתכלים את המשפחה באמת? חצי. לא, לא, זה לא נכון, כי אתה לא מבין את הדמות עכשיו. זה לא נכון, לדעתי זה לא הדמות. ואז ניר מגיע מרחוק. הוא לא מת, אבל... אני אוהב תמונה, אבל לא קופסאות. רשף לוי! עדיקה פה. מה אתה עושה פדיקה? הצוות צילום שלך אמר לי. רגע, אני אמרתי לך, זה לא מחוברים פה. אני אמרתי לך, תחשוב גיא פינס, תחשוב חדשות הבידור, תחשוב יום בחיי. יום בחיי כושה לאימא שלך. בקליפ אתה הורג אותי, אתה לא מתבייש? בקליפ, אני מסביר לך. אני אומר לך, אני חייב כסף, יש לי התחייבויות. תגידי, למה את ציון ברוך החזרת, אה? למה? בגלל שהוא חבר של בר רפאלי? למה אתה... אתה לא מתבייש, תגיד לי. אני מסביר לך, מה אני אומר לך? אני צריך כסף! אני צריך כסף! יש לי התחייבויות! זבל! חרא של הפרה הייתה לך עכשיו. אגב, אם יש לך תפקיד בשבילי, אני פנוי עכשיו. יש לי זמן.